הקראת פוסט לכבדי ראייה. גישת הבלוג הרב-מימדי של דוד אברמוב, עמותת כמוך, מספר 1 בפיילוט. מתאריך 21/10/2008. רקע. בעיה קיימת שטרם ניתן לה פתרון. בשיחות שקיימתי לאחרונה עם בלוגרים בקפה, הועלתה בעיה ההולכת ומחריפה לפי הדחיפות כתיבת הפוסטים עולה. דהיינו, מספר הפוסטים המועלים על ידי, על ידי אותו בלוגר, עולה, ואף במהלך אותו יום נרשמים מספר פוסטים ולצידם נכתבות בהתאמה הזמנות לצפייה בפוסטים אלו. להלן דוגמה הממחישה מצב זה. בלוגר כותב 3 פוסטים שונים ביום אחד במרווח של כ-5 שעות בין פוסט לפוסט. לבלוגר 500 חברים. הבלוגר כותב 3 הזמנות לצפייה בפוסטים ושולח לחבריו. סך הכל, כל חבר מקבל 3 הודעות נפרדות מאותו בלוגר יוצר מוכשר. סך הכל נשלחו באותו יום 1,500 מכתבי הזמנה מבלוגר אחד. נניח שמתוך 4,000 חברי דימרקר קפה, רק 500 חברים, 10% מהחברים, הינם בלוגרים מסוג זה, אזי נקבל 600,000 מכתבי הזמנה במערכת הממתינים לצפייה ולתגובה. 600,000 זה מספר גדול למדי שממחיש את הבעיה במיוחד לא של המערכת אלא של המשתמשים. זה מעיק עליהם מאוד. הפתרון המוצע, חשבתי, הגיתי, ולהלן הפתרון עליו אני מכריז כעת. סטנדרט חדש בכתיפת בלוג. בלוג רב-מימדי. המטרה, צמצום מספר הפוסטים ללא פגיעה בחופש הדעה. סטטוס הפתרון, שלב הפיילוט. התחלת היישום החל מעכשיו. בבלוג של דוד אברמוב ומוטט כמוך. עתידנות עכשווית. מערכות ותצוגה תלת מימדיות. רעיון התלת מימד לקוח בין היתר מאתר io2technology.com. כאן מדגימים טכנולוגיה חדישה של הקרנת תמונות בחלל האוויר, מדהים ומתקדם ביותר. 2.2. גישת הבלוג הרב מימדי. בבלוג גישת הרב מימדי מבוססת על הגישה הפשטנית של שימוש במספר מימדים בסוגריים פוסטים שונים שכל אחד מהם בעל יכולת עמידה בלבדית ללא קשר ליתר המימדים בסוגריים פוסטים סגור סוגריים, אך כולם גם קשורים זה בזה. להלן נציג את הפוסט הראשון הבנוי בגישת הרב מימד, ובזה אנו מתחילים את הפיילוט. על בסיס הערותכם באלף והערותכם בעין, אבחן את ישימות הגישה ולאחר כחודש אסכם את מהלך הפיילוט ואביאו בפניכם. תודתי מראש לכל המגיבים ולכל המשתתפים שתרומתם להצלחת הפיילוט הינה ודאית. במידה ואחווה כישלון לא יהיו לו שותפים מלבדי. שם הפוסט התלת מימדי, Tricks for you, עמותת כמוך ודוד אברמוב, חשיפת הקשר הישראלי. מימד א', אתר tricksforyou.com. אוסף טריקים מגוון מתעדכן מדי יום פרי יצירה ישראלית, ידידותיות מרבית לגולש באמצעות תפריטים מגוונים ואפשרויות חיפוש מתקדמות. תחום ייחודי בעולם, אין הבדל בין דת, גזע, מין וגיל. מהווה פורטל טריקי ממעודכן וניזון מקהילת הגולשים מדי יום. אנונימיות ופרטיות של הגולש כברירת מחדל ואפשרות לחשיפה על פי דרישה. תרומה לקהילה, האתר משמש אכסניה לעמותת כמוך שמטרתה לסייע ולתמוך באוכלוסיות מצוקה בחברה הישראלית. מימד ב', אתר כמוך.org. כמוך הינה עמותה ללא מטרות רווח וללא השתייכות או זיקה פוליטית. התפיסה הייחודית של העמותה היא שכל ניסיון
לחזק אוכלוסיות, לצמצם פערים ולקדם את הדורות הבאים במדינה, הינו בר מימוש אך ורק אם תהיה מודעות ותמיכה של כלל האוכלוסייה בארץ. מעורבות ועשייה אישית עדיפה על תרומה כספית. התחייבויות של הנרשמים לעמותה אינה מזערית. למדי, פעילות התנדבותית במשך שעה אחת במהלך כל שנה, וכל המרבה הרי זה משובח. הנהלת העמותה מאמינה שמי שחווה נתינה ירצה להגביר ולהעמיק בפעילותו. שיטת ההרשמה לעמותת כמוך שומרת על פרטיותו של החבר, מאפשרת לו לממש התרומה במיקום הגיאוגרפי, בעיתוי ובסוג הפעילות על פי בחירתו בלבד וללא צורך בדיווח. האתר אינו דוגמה לרתימת פלטפורמת האינטרנט לניהול ולפעילות לוגיסטית להשגת מטרות העמותה. העמותה אינה מקבלת תקציבים או תרומות כספיות. אתר tricksforyou.com נותן חסות לאתר עמותת כמוך. האתר חובק בתוכו מידע המאפשר לכל אחד להתחבר לעולם ההתנדבות והתרומה לקהילה, באופן ששומר על פרטיותו, על עיקרון מתן בסתר ויכולת הזדהות והשתתפות בפעילות אזרחית חברתית המשרתת את האינטרס של כלל האוכלוסייה במדינת ישראל. מימד ג' דוד אברמוב האדם. א', דוד אברמוב הינו הבעלים של אתר האינטרנט tricksforyou.com שהוקם בשנת 2000. האתר היצירה משקף את הילד דוד אברמוב. הילד גודל והופך להורה. Tricks for you, ההורה של כמוך.org. מאחסן ומתחזק את העמותה במסגרת מתן רסות. דוד אברמוב הינו מייסד ויושב ראש עמותת כמוך, שהוקמה בסוף שנת 2003 באמצעות אתר כמוך.org. האתר, החזון והביצוע משקפים את נשמתו ואישיותו של דוד אברמוב. ג. פעילות התנדבותית, הדרכה בנושא אינטרנט ומחשבים. עיסוק, מבקר מערכות מידע ומוחשבות, מנתח מערכות מידע, בעל ניסיון רב בביקורת פנימית ובקרה פנימית, יזם. חבר לשכת המבקרים הפנימיים, לשכת מנתחי מערכות, איגוד האינטרנט הישראלי, ועמותת אדם טבע ודין, עמותה למען איכות השלטון. קוראים לך, אתה בא. פונטי. עוד גדולה במשמעות הגיעה. דוד, דידי, דוויקו, דוד הקטן, דיוויד, דוד, דודו. החשיפה הושלמה. שלושת הממדים מחוברים יחדיו, ולמרות שכל אחד מהם ישות עצמאית, דודו חברכם.